מישהו יודע להגיד לי מה יותר קל מלשבת במזגן, באולפן, ולקבוע שההחלטה של הלוחמים לראות היה טעות. מה יותר קל מלשבת במזגן, ולהחליט שפותחים את שנת הלימודים האקדמית, באוניברסיטאות ובמכללות, בלעדינו. אתם לא תבינו אותי לא נכון. אין לי שום דבר נגד מזגנים. פשוט אני בחורף, מעדיף חימום. חום כזה של עם ישראל. ויש לי משהו נגד אנשי השישי באוקטובר, שהם עדיין מחליטים על השיח הציבורי. זה רעל ברשתות. יותר מפחיד להסתובב בפייסבוק מאשר בשכם. שהם עדיין מחליטים החלטות כאלה מנותקות מהשטח. השבוע פקד אותם האסון הנורא של גולני. כולם הסכימו שצריך להפוך את סג'יה למגרש חנייה. אז איך יכול להיות שהאולפנים מפורקים עכשיו במומחים לנעלי פתיחה באש? אני תוהה לעצמי איפה אנחנו בוחרים לשים את תשומת לב שלנו, כי זה מה שקובע את השיח הציבורי. הלייק, השיתוף, התגובה, המעשים שלנו, זה מה שקובע. וכל מי שעל וסט קרה מלילה אחד, או חבר או אח שלו, יודע כמה זה קשה. אז תכפילו את זה ב-30, בלחימה בכן צרעות. אז הלוחמים האלה צריכים לצאת, ולא לשמוע על זה שהם גיבורים, אלא לשמוע על הטעות של חברים שלהם. המורל שלנו שם, התפקוד שלנו שם, זה בידיים שלנו. לכן אנחנו דור הניצחון צריכים לדרוש יותר אנשים משלנו, מהשטח, ולא אנשים מהמזגן של השישי באוקטובר. סלמת.